הכנה לשינה. הרבש, מאמר 5, 1988. מהו בעבודה ישראל שגלו שכינה עמהם? צער השכינה פירושו שיש צער לקדוש ברוך הוא, שהוא לא יכול לגלות את הטוב והעונג, בסיבת שאין הנבראים נותנים את המקום המוכשר לקבל. כי אם ייתן להם את הטוב והעונג, הכל ילך להסיטרא אחרא. אילה זו, נמצא שאינו יכול להשפיע את הטוב כמו שהוא חפץ. ובזה נבין שהאדם צריך להצטער על צער השכינה. ושאלנו, מדוע אין הקדוש ברוך הוא מקים אותה מאפרה, אלא הוא צריך שהתחתונים יכוונו במעשיהם? כלומר, מה שהם עושים, שהכל הוא צריך להיות על הכוונה לאקמה שכינתה מאפרה. והתשובה היא, כי כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן, הכל הוא טוב ועונג, שזהו מטרתו להטיב לנבראיו. מה שאין כן, לאוקים השכינה מאפרה, כלומר שיהיה בידי הקדוש ברוך הוא ליתן שפע, והשפע לא ילך להסיטרא אחרא, זה יכול להיות רק בזמן שאין התחתונים רוצים לקבל לתועלת עצמם, אלא בעל מנת להשפיע.